חולין דף קוף. אנחנו מתחילים השורה האחרונה בעמוד הקודם. גיד הנשה שנתבשל. במשנה כתוב, גיד הנשה שנתבשל עם הגידים, בזמן שמכירו והוא מוציא אותו, ונותן תא, ואם לאו, הוא לא מזהה את גיד הנשה, כולן אסורים. והרוטה בנותן תא. מקרה שני, וכן חתיכה של נבלה, וכן חתיכה של דג טמא שנתבשלו עם החתיכות, בזמן שמכירן, ואז הוא מוציא אותם ונותן טעם. ואם לאו כולן אסורות, והרוטה ונותן טעם. אז הגמרא מתחילה לשאול, ולבטול ברובה, למרות שהוא לא מזהה את הגיד האסור, הוא יוכל לאכול את הגידים, שיהיה בטל ברוב. עונה הגמרא בריה שיינה, כיוון שזה בריה שלמה, זה דבר חשוב, והוא לא בטל ברוב. תוספות אומרים, ואפילו באלף לא בטיל. אומר תוספות, אם זה לא היה בריאה, בטל ברוב ואפילו איסור מדרבנן ליקה. אבל אומרים תוספות, ומי הוא, שמא לחד גברה היה אסור. בן אדם אחד שאוכל את כל הגידים, זה יכול להיות שאסור. כיוון שהוא בוודאי אוכל כאן גיד אסור. וכן חתיכה של נבלה, שואלת הגמרא ותיבטיל ברובה, יש פה רוב חתיכות כשרות? אני חלמן דאמר, כל שדרכו למנות שנינו. אלא למן דאמר, עת שדרכו למנות שנינו, מהי כלמימה? מה הכוונה כל שדרכו ועת שדרכו? המשנה במסכת עורלה אומרת, שדבר שהוא, מחשיבים אותו רק במספר, רק במניין. דבר כזה לא בטל ברוב, הוא חשוב. הראיה שסופרים אותו, מוכרים אותו יחידות. למשל ביצים. אנשים מוכרים 30 ביצים. לא מוכרים משקל, לא מוכרים נפח. מוכרים ביצים לפי מספר. אז נחלקו המוראים מה כוונת המשנה. האם כוונת המשנה את שדרכו למנות? זאת אומרת שהדבר הזה הוא רק במניין ואף פעם לא בעומד או במשהו אחר. זו דעה אחת. דעה שנייה, שהיא אומרת כל שדרכו למנות שנינו. גם דברים שלפעמים מוכרים אותם בעומד, אבל לפעמים במניין. כיוון שלפעמים מוכרים אותם לפי מספר, הם כבר חשובים ולא בטלים ברוב. אז אני חלמן דאמר כל שדרכו למנות שנינו. אז חתיכה, חתיכות של בשר או של דגים, לפעמים מונים אותם ומוכים אותם לפי חתיכה, אז הם לא בטלים ברוב. אלא למען דאמר עת שדרכו למנות שנינו. אז חתיכות הם לא תמיד נמכרים במניין, לפעמים במשקל, לפעמים בעומד. אז מה יקה למימה? למה החתיכה הזאת לא בטלה ברוב? עונה הגמרא, שייני חתיכה, הועיל וראויה להתכבד בה לפני האורחים, זה דבר חשוב והוא לא בטל ברוב. זה מה שנקרא חתיכה הראויה להתכבד. הוא צריך. המשנה הייתה צריכה לומר את הדין הזה גם בגיד וגם בחתיכה. ויש שמועינן גיד משום דבריה היא, אבל חתיכה היא מלא. ויש שמועינן חתיכה הועיל וראויה להתכבד בה לפני האורחים, אבל גיד שהוא שלם, זה לא יחשיב אותו כלא בטל. אי מלא, צריכה לומר ששני הדברים, גם בריה וגם בחתיכה הועיל להתכבד, לא בטלים ברוב. דורש רבי בר ברכון. רבי בר ברכון דרש ברבים, הלכה, מה הוא דרש? חתיכה של נבלה ושל דג טמא אינה אוסרת עד שתיתן טעם ברוטב ובכיפה ובחתיכות. חתיכות זה שאר החתיכות שנמצאים איתה בסיר, רוטב זה המים הנוזלים של התבשים, וכיפה זה החתיכות הקטנות שנשארים משולי הגדרה, גם הם מצטרפות. זאת אומרת, רבי בר ברכון אומר כולה גדולה. אומר, כנגד החתיכת נבלה אתה צריך פי 60. איזה פי 60? לא רק פי 60, לא רק הרוטב יכול לבטל את החתיכה, גם שאר החתיכות הקשרות יכולות להצטרף אל הרוטב ואל הכיפה ולבטל את החתיכת נבלה. למה זה חידוש גדול? כיוון ששאר החתיכות זה מין במינו. זאת אומרת שרבי בר ברכון סובר שמין במינו בטל, לא כמו רבי יהודה. כיוון שרב שמע שככה רבי בר ברכון דרש, אז רב חלק עליו.
אז לכן הוא כי רב המורה עליהם, הוא העמיד מתורגמן לדרוש ולהשמיע שזה לא נכון, שלא ילמדו מרבי בר בר חונה. רב חולק. רב סבר דבר ראשון, מין במינו לא בטל. ועוד נקודה רב בא לחדד. הוא כי רב המורה עלי ודרש, כיוון שנתן טעם בחתיכה, חתיכה עצמה נעשית נבלה, ואוסר את כל החתיכות כולן. לפני שנבאר את כל דברי רב, נסיים במשפט האחרון שלו, מפני שהן מינה. אז דבר ראשון, נתחיל מהסוף, רב אומר, מין במינו לא בטל. כל החתיכות לא יכולות להצטרף לבטל את הטעם של ה... לבטל את האיסור של החתיכת נבלה, כיוון שהם כולם אותו המין. אבל רב בתחילת דבריו אומר עוד חידוש, עוד נקודה שהוא בא לחדש כאן. שיש מושג של חתיכה נעשית נבלה. מה זאת אומרת? אנחנו נדבר באוקימתא שרש"י מעמיד, רש"י מעמיד שתי אוקימתות. שתי אפשרויות הוא נותן לבאר את הדין הזה. אם יש לנו סיר עם רוטב, ויש בסיר הרבה חתיכות, והוא מבשל את כולם ביחד, והוא מנער את הגדרה, אז הכל זה יחידה אחת. אבל מה קורה אם הגדרה למשל לא מכוסת? ויש רוטב בגובה של שליש של הסיר. קצת, רק בתחתית הסיר יש רוטב. ויש חתיכה אחת, חתיכת בשר, שנמצאת כל כולה מחוץ לרוטב. אז בעצם בשעה כזאת היא לא מחוברת עם כל החתיכות. עכשיו, מישהו לקח חתיכת נבלה והניח אותם, את החתיכת נבלה מעל אותה חתיכת בשר כשרה שמחוץ לרוטב. מה קורה במקרה כזה? כשהחתיכת נבלה מתחממת ומתחילה להתבשל, היא מעבירה טעם לחתיכת שחוטה, היינו לחתיכה, כשרה שנמצאת מתחתיה. אבל היא מעבירה רק אליה את הטעם, היא לא מעבירה את הטעם לכל הסיר. אז באותו זמן שהעבירה אליה את הטעם, החתיכת שחוטה הזאת, שקיבלה לבד את כל הטעם של הנבלה, היא בעצמה נהפכת להיות נבלה. זה מה שנקרא חנן, חתיכה נעשית נבלה. עכשיו, אם אתה רוצה לבטל את הכל, שתי חתיכות האלה נפלו אל תוך הסיר, נערו את כל הגדרה. אתה צריך שיהיה ברוטב, שהרוטב הוא מין שלא במינו, כן? זה מין אחר מהחתיכת בשר. אתה צריך שיהיה ברוטב פי 60, לא מהחתיכת נבלה, אלא פי 60 מהשתי חתיכות ביחד. או אם הוציאו את החתיכת נבלה, אתה צריך שיהיה ברוטב פי 60 מהחתיכה השנייה, שעכשיו נעשתה נבלה. עוד פעם, הוא כי רב המורה עלי ודרש, כיוון שהחתיכת נבלה נתן טעם בחתיכה חדשה של היתר, איך הוא נתן רק בו טעם? או בגלל ששניהם היו ביחד מחוץ לרוטב, או בגלל שהוא בשביל רק אותם ביחד. אז חתיכה עצמה נעשית נבלה, ועכשיו שבישלו בה, כשבישלו איתה ביחד את כל החתירות עם הרוטב, אוסרת כל החתיכות כולם מפני שאין מינה. ואם אתה רוצה לבטל אותה ברוטב, צריך שיהיה בטעם, שברוטב כמות של פי 60 מהחתיכה הזאת שהיא נעשתה נבלה. ככה אמר רב. אמר לו רב ספרא לאביי, מכדי רב, כמאן אמרו לשמעתי, שהוא גמר ואמר מפני שאין מינה. לכאורה, כרב יהודה, זה המאמין במינו לא באתי. אז למה הוא בכלל צריך את החלק הראשון של דבריו? מהי איירי כי נתן טעם? אפילו כי לא נתן טעם נמי. הרי אם אנחנו אומרים מין במינו לא בטל, אפילו חתיכה אחת באלף חתיכות, אוסרים את הכל. כיוון שלא צריך טעם, מין במינו לא בטל, זה אוסר את הכל. אז למה רב אמר? כיוון שנתן טעם בחתיכה. כך שואל רב ספרא את אביי. עונה לו אביי, אמר ליוחא במעסקינן בשקדם וסילקו. בהתחלה הוא בישל את החתיכת נבלה עם חתיכה אחת כשרה. אחר כך הוא סילק את הנבלה והחליף את כל הרוטב.
ולקחת את החתיכה שפעם הייתה כשרה, ועכשיו כבר קיבלה דין של נבלה, ושם אותה לבד בסיר חדש. אז מצד מין במינו, אם בחתיכה הזאת לא היה שום טעם, היא לא הייתה אוסרת את כל החתיכות. היא הייתה נשארת אסורה. אבל כיוון שהיא קיבלה את ההגדרה של חתיכה נעשית נבלה, אז כל עוד שהיא נותנת טעם פה בסיר, היא אוסרת את כל החתיכות כולם. אני קורא את הרש"י. נתנה טעם בראשונה, הרי זו חוזרת ואוסר טעם, והיא לא, במה היא מצרה? תוספות כאן שואלים, עדיין, מה אכפת לנו? מה זה משנה אם היא קיבלה טעם או לא? סוף סוף יש בה משהו מן הנבלה? אז מין במינו אוסר במשהו. מכוח הקושייה הזאת מביאים כאן תוספות את שיטתו של רבנו אפרים. שרבנו אפרים זה שיטה יסודית בכל איסור ויתר, שהוא בא ומוציא מכאן יסוד ואומר, שלא אומרים שכל החתיכה נעשית נבלה בשאר איסורים, לא אומרים את המושג חנן, ולכן, אם החתיכה השנייה אין בה טעם, היא לא אוסרת את כל החתיכות. רב שאמר אך המין במינו לא באתי, כי לא נתנה הנבלה טעם בה, לא הייתה אוסרת החתיכות מפני שהמינה. שהרי אין צריך לבטל אלא איסור לבד. וכיוון שלא נתנה טעם בחתיכה והאיסור כמן דלס, אין לנו פה נבלה בסיר. זה לא נחשב שיש פה איסור. מתי אנחנו כן אומרים שזה נחשב שיש פה איסור? כיוון שהחתיכה הזאת קיבלה טעם של הנבלה. לכן יש כאן איסור. מתי כן אומרים את המושג חתיכה נעשית נבלה? אומר רבנו אפרים, רק בבשר בחלב. שכל אחד מצד עצמו הוא דבר של אתר, כשהם מתערבים יחד, אומרת התורה, הכל אסור. אז הכל, אפילו טיפה אחת של חלב שנפלה לגוש של בשר, זה כל הגוש שנייה נעשית נבלה. טוב. רוב ואמר, תירוץ אחר. אפילו תמל לא קדם בסילקו. עוד יסוד אומר רוב. אבי מין ומינו ודבר אחר. יש פה שלושה דברים בסיר. חתיכת נבלה, שאר חתיכות של בשר, שהם נחשבים מין במינו, וחוץ מזה רוטב. ומה הכלל? וכל מין במינו ודבר אחר, סלק את מינו כמי שאינו, ושאין מינו רבה עליו ומבטלו. כשיש לך בסיר מין ומינו ודבר שלישי, אתה לא אומר, המין במינו של ההתר מצטרף ביחד לאיסור, והדבר אחר צריך להיות פי. שישי משניהם ביחד, אתה לא אומר כך. אלא אתה אומר, רגע, רגע. יש כאן חתיכת בשר של נבלה, אותה צריכים לבטל. אם יש בה רוטב פי 60 ממנה, הרוטב מבטל אותה. זה מין בשאינו מינו. והחתיכת בשר האחרת, הכשרה שיש פה, היא כאילו צריך לסליה, כאילו בצד. היא לא מצטרפת לאיסור. אז לכן, רב היה צריך לומר, שהחתיכת נבלה המקורית נתנה טעם בחתיכה שהייתה סמוכה לה. בחתיכת בשר הכשרה. אז מילא עכשיו גם היא נעשית נבלה. אז אם כן צריכים שיהיה ברוטב פי 60 משניהם ביחד. וכיוון שאין, אז הכל אסור. אומרת המשנה. אנחנו חוזרים לדין של גיד הנושה. נוהג בתהורה. ואינו נוהג בתמאה. איסור גיד הנושה לא נוהג בבהמות תמאות. רבי יהודה אומר, אף בתמאה. והגמרא, אומרת הגמרא, אומרת המשנה, אומר רבי יהודה, והלא מבני יעקב נאסר גיד הנשה, ואז בזמן בני יעקב, עדיין בהמה תמאה מותרת להם. אז כשאנחנו באנו לאסור גיד, אסרנו גיד גם של בהמה תמאה, אמרו לו בסיני נאמר, האיסור של גיד הנשה לא נאסר בזמנו, כשהם עדיין היו נחשבים בני נוח. רק בסיני. אלא שנכתב במקומו, איפה כתבנו את זה בתורה, בסיפור של יעקב. אבל לא שמאז זה נאסר עליהם. אז אם כן, אם זה נאסר רק ממתן תורה,
בסיני. בסיני כבר היה אסור להם בהמת מאה. עכשיו, הגמרא מתחילה לדון בסברת רב יהודה, שלכאורה הוא סובר שאיסור חל על איסור. ולמרות שיש פה איסור טמאה, יש גם איסור גיד אנשי. אז הגמרא שואלת, וסבר רב יהודה איסור חל על איסור? וכאילו אתה בא לומר שרבי יהודה אומר רב בטמאה, ואם יאכל גיד של טמאה, הוא ילכה גם מצד גיד נשה וגם מצד בהמת טמאה. ואותניה. רב יהודה אומר, יכול תהן נבלת עוף טמא, מטמא בגדים, כשהוא אוכל אותה בבית הבליה, כשהוא אוכל את הנבלה. תלמוד לומר, נבלה וטרפה לא יאכל לטום אבא. אז אנחנו דורשים משם. מי, איזה נבלה כזאת שעל ידי שאתה אוכל אותה אתה נטמא? מי שאיסורו, רק משובל תאכל נבלה. אבל יצא זה, העוף הטמא, שאין איסורו משובל תאכל נבלה, אלא משובל תאכל טמאה. אז מפה רואים שרבי יהודה סובר שאין איסור נבלה חל על איסור טמאה. במילים אחרות, אין איסור חל על איסור. אז למה פה רבי יהודה אומר שהוא חייב גם משום טמאה וגם משום גיד? וכי תעמק הסבר, אין בגידין בנותן טעם. אז אם כן, סתם גיד, מי שאוכל אותו, מי שאוכל גיד של בהמה טמאה, של חמור, של סוס, לא יהיה לו איסור בהמה טמאה, כיוון שזה לא נחשב בשר, זה סתם עץ בעלמה. אז לכן הוא בטמאה נמי איסור גיד, היכה, איסור טומאה להיכה, זה לא חל על איסור, אין לפני כן, אין חוץ מאיסור גיד אנשי שום איסור כאן. אז הגמרא גם מקשה על זה, וסבר רבי יהודה, אין בגידין בנותן טעם, זה לא נכון, והתניא אוכל גיד אנשי של בהמת טמאה, רבי יהודה מחייב שתיים. זאת אומרת שרבי יהודה סבור שהוא חייב גם מצד בהמת טמאה. יש בגידין בנותן טעם. ורב שמעון פותר. הגמרא בעמוד הבא, תבהיר מה המחלוקת ביניהם, למה רב שמעון פותר לגמרי. אומרת הגמרא, אתה צודק, לעולם כסבר יש בגידין בנותן טעם. ולכן, גיד נשה של בהמה טמאה אסור מצד בהמה טמאה. אז איך יכול להיות שאיסור חל על איסור? אנחנו נעמיד וקימתא. וכסבר נוהג בשליל. נגיד שרבי יהודה סובר שאיסור גיד נוהג גם בשליל, כשהוא עדיין ברחם. ואם כן, זה איסור גיד ואיסור טומאה ועד עד עד עד. מתי אומרים אין איסור חל על איסור? שיש דבר שאסור. ואחר כך בא איסור חדש חל עליו. אומר, אין איסור חל על איסור. אבל פה, כשהם נוצרו ברחם האימא, הם מיד, העובר הזה מיד אסור משום דבר טמא, וגם משום גיד. אז כמה ששניהם חלים ביחד, יש את שני האיסורים. אז גם על זה הגמרא מקשה. ומי מצית אמרת נוהג בשליל ואותנה, למדנו במשנה למעלה. נוהג בשליל, איסור גיד ואיסור חלב. רב יהודה אומר, אינו נוהג בשליל וחלבו מותר. איסור גיד אנשי לא נוהג בעובר. עונה הגמרא, אנה מי לגבי תאורה? לרחמון, אמר, כל בה בהמה תאכלו. אז משם אנחנו למדנו שהעובר שבתוך הרחם של הבהמה מותר, אז אנחנו אומרים, הוא מותר, הוא והחלב והגיד, הכל מותר. אבל בטמאה, שם לא נאמר, כל בה בהמה תאכלו. אז יש לו דין של בהמה בפני עצמה. אז שמה, ודאי נוהג. מה? גם איסור טמאה וגם איסור גיד, והם חלו ביחד. אז עכשיו גם על זה הגמרא מקשה. ומי מצית אמרת לתרווי ובהדדה לקעתו, איסור טומאה ואיסור גיד ואותנה. למדנו במשנה בנוזיר, עלילו טומאות הנזיר מגלח. מגלח הכוונה שהוא מפסיק את הנזירות שלו. צריך לגלח ולצפור את הנזירות מחדש. על המת ועל כזית מן המת. וכשלמדנו את המשנה שם וקש שלם, על כזית מן המת מגלח. על המת כולו לא כל שכן? מה החידוש שהוא מגלח על כל המת כולו? ותירץ רבי יוחנן, ואמר רבי יוחנן, לא נצריכה עלה לנפל, שלא נתקשרו איבריו בגידים. זאת אומרת שאין פה כזית בשר, אין לו עדיין גידים, אבל יש לו גוף שלם. במקרה כזה, אם נזיר נוגע בו, הוא גם מגלח, מפסיד את הנזירות שלו. מה אתה רואה מפורש? שמה נוצר קודם? קודם כל האיברים נוצרים, ורק ככה גידים. אז מה בא קודם? עלמא איסור טומאה, קדים לאיסור גיד. אז איך יבוא עכשיו איסור גיד ויחול על איסור טומאה? חוזרת הגמרא ואומרת תירוץ חדש. באמת תמיד רבי יהודה סובר יש בגידים בנותן טעם. ויש בגיד
איסור בהמת מאה. והאיסור בהמת מאה הוא קדים. ורבינו סבר, תמיד אין איסור חל על איסור, אבל למה פה האיסור של גיד אנשי יחול על איסור טמאה? אף על גב די איסור טומאה קדים, את איסור גיד חיל עלי. למה? שכן איסורו נוהג בבני נוח. מה פירוש? סתם איסור לא חל על איסור, אבל איסור כזה חמור שמצינו שהוא נאסר על בני ישראל עוד כשהם היו בגדר בני נוח, עוד לפני מתן תורה, הוא יותר חמור. ואיסור כזה חל על איסור טומאה. תאי כנה ודקטני בלשונו של רבי יהודה. אומר רבי יהודה, ולא מבני יעקב נאסר גיד אנשי, ועדיין בהמה טמאה מותרת להם. משמע מדברי רבי יהודה, שהסיבה שהוא אומר שאיסור חל על איסור, כיוון שזה איסור חמור יותר. עד כאן דף קוף.